כשאנחנו מתרגלים בתוך השיטה, ואני עכשיו מסביר בקצרה, אנחנו מתרגלים שלושה תרגולים עיקריים, שלכל אחד מהם יש השפעה ותפקוד אחר. התרגול הראשון, שזה גם מה שעשינו היום בבוקר, כדי שתכירו אותו ברמה של היכרות וחוויה, נקרא Awaken Vitality. זאת אומרת, להאיר את החיוניות, להאיר את האנרגיה של החיים בתוכנו. זה תרגול שהוא מאוד גופני, והוא בא לפתוח את החסימות שמונעות מהאנרגיה לזרום בחופשיות בתוך הגוף. זאת אומרת, לרובנו יש בצוואר, בעורף, בכתפיים, בגב התחתון, בכל מיני מקומות, אזורים שיש מתח כרוני וקיבוץ שמונע מהאנרגיה לעבור בצורה חופשית. כשאנחנו מתרגלים את התרגול של Awaken Vitality, שהוא תרגול גופני, והרבה פעמים גם תרגול מאתגר מבחינה גופנית, אנחנו מתחילים לפתוח את החסימות שמונעות מהאנרגיה לזרום בתוך הגוף. התרגול הבא, שהוא התרגול שבו אנחנו נתמקד במהלך הסדנה, נקרא Lift Chi Up, להרים Chi למעלה, Pour Chi Down, לשפוך Chi למטה. זה תרגול שמתמקד באיך אנחנו יכולים להיפתח לאנרגיה מהיקום. זאת אומרת, אם נדמה את הגוף שלנו לבית, אז התרגול של Awaken Vitality עוזר לנו לפתוח את הדלתות בין החדרים, שיהיה מעבר בין החלקים השונים של הבית. התרגול של Lift Up, Pour Chi Down, שנלמד בסדנה, זה לפתוח את החלונות ולהזמין את האור של השמש ואת האוויר הצח להיכנס פנימה. מכל מיני סיבות, אנחנו בצורה לא מודעת, עם הזמן, כי לרוב אצל ילדים אפשר לראות שהדברים זורמים יותר טוב, ועם הגיל הרבה פעמים יש פחות זרימה ופחות חיוניות ופחות קשר גם עם האנרגיה של החוץ, אז אנחנו בתרגול של Lift Chi Up, Pour Chi Down, לומדים להזמין את האנרגיה מהיקום, דרך שערי האנרגיה שאנחנו נלמד ונכיר אותם בסדנה, כדי להביא אנרגיה מרפאת פנימה אל תוך הגוף. והתרגול השלישי שאנחנו מתרגלים בשיטה הוא ריפוי בצלילים. שזה אומר שאחרי שלמדנו לפתוח את המעברים בתוך הגוף, ואחרי שלמדנו איך להביא אנרגיה מרפאת מיקום פנימה אל תוך הגוף, לפי הרפואה הסינית, המקום העמוק ביותר בתוכנו, או רמה יותר עמוקה אפשר להגיד, כי יש עוד רמות, זה הרמה של האיברים הפנימיים. והאיברים הפנימיים, לפי הרפואה הסינית, קשורים לרגשות שלנו. זאת אומרת שבן אדם שכועס הרבה, או לא כועס אף פעם, זאת אומרת שיש איזשהו נושא שקשור לכעס, הכבד שלו יכול להיות עם אנרגיה שלא זורמת בצורה חופשית. בן אדם שהנושא של הפחד אצלו יותר מדי או פחות מדי, שוב, זה יכול להיות לשתי הקיצוניות לא מאוזן, אז האנרגיה של הכליות לא תהיה מאוזנת, ואנחנו לומדים בריפוי בצלילים איך לפתוח את הזרימה של האנרגיה בתוך האיברים הפנימיים עצמם ובין האיברים הפנימיים, וזה התרגול שעובד גם על הרמה הרגשית, מכיוון שהוא יכול לעזור לנו לשחרר רגשות שמוחזקים בתוך הגוף, כי לפי הרפואה הסינית הם מוחזקים בצורה שקשורה לאיברים הפנימיים. אז היום לאחר הפסקת הצהריים אנחנו נתנסה גם בתרגול בצלילים.